שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני מצוות הציצית. יש רבים ששואלים, כיוון שמצוי היום יש כל מיני קהילות שהם מטילים חותכלת בציצית. יש שיטה שנוקטת שיש את החילזון ומהדם שלו שזה פטיל תכלת על כנפי בגדיהם, ורבים רוצים גם כן, אומר, למה לא? בוא נרוויח גם אנחנו, מה יזיק? האם אנחנו נשים חוט חלט בציצית או לא? מי שרבו מורה לו להשים, חד משמעית שישימו, איתו אני לא מדבר. מי ששואל אותי, כי רבו לא עשה ככה, רבותיי, לא לעשות כדבר הזה. זה בעיה, לא רק שזה מותר או אסור. בעיה ראשונה, זלזול ברבותינו ואבותינו. הרי המצאה הזו לא התחילה מאתמול. ורבותינו קדושים ותיאורים, תראו מרן הרב עובדיה, ועוד ועוד, גם רבי בן ציון אבא שאול כתב כך, וגם קדושי אבותינו, תסתכלו גדולי חכמי מרוקו, וכל העדות, לא ראינו דבר כזה. היו את הקהילה האשכנזית שהם ככה עשו, בסדר. אבל לא עשו ככה. כשאתה עושה דבר שהם לא עשו, אתה מזלזל במעשה אבותיך. לכן אנחנו לא נשים חוט חלט בציצית. בנוסף יש עוד בעיה הלכתית, שכך כותר רבי בן ציון אבא שאול, הרי זה לא 100% נכון, ועל הצד שזה לא נכון, אז יש בעיה שאדם מטיל צבע בציצית, שזה לא תחלת, והוא אומר, יש לי תחלת. זה הגמרא אומרת עליו דברים לא פשוטים. מפאת החששות האלו, מי שרבו לא מורה לו להשים חוט תחלת בציצית, שלא יגיד בוא אני אחמיר, זה לא חומרה, זה בעיה לעשות את הדבר הזה. נמשיך בשלנו, במסורת שלנו, ובקרוב השם יזכנו למשיח צדקנו, בני בית המקדש, יהיה סנדרין, ובעולם יביא לנו את החילזון הזה, ואז כולנו נעשה את המצווה בשמחה, 100% בהידור רב. תודה רבה.